זה התקינו חכמים שבאותו הדור שיהיו שמונת ימים האלו שתחילתם אל החמישה והעשרים בכסלו, ימי שמחה והליל, מדליקים בהם הנרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה משמונת הלילות להראות ולגלות הנס. וימים אלו הן הנקראים חנוכה והן אסורים בהספד ותענית כימי הפורים, והדלקת הנרות בהן מצווה מדברי סופרים בקריאת המגילה. ובכן, שמונת ימי החנוכה יש בהם כמה מצוות. א', קורא אותם הרמב״ם ימי שמחה, שזה מחלוקת בפוסקים, האם יש עניין של שמחה מיוחדת בימים האלה מבחינה מעשית. לשמוח תמיד מצווה, לשמוח בימים הטובים ולשמוח בשמחתה של מצווה זה דבר גדול בעבודת השם. אבל כשהרמב״ם קורא ימי שמחה, יש רוצים ללמוד מכאן שיש עניין גם כן להרבות בסעודות בימי החנוכה, שהסעודה של השמחה היא הביטוי המעשי של השמחה. לאכול בשר, שתות יין, זה עניינים של שמחה. אין שמחה אלא בבשר ויין. אז האם יש חובה לאכול בשר ויין בחנוכה? זה נקרא ימי שמחה כמו יום טוב? לא. או שאין חובה בזה? שהרמב״ם כותב שתקנו אותם ימי שמחה, יש שרוצים ללמוד מדברי הרמב״ם שהוא סובר שגם יש מצווה לאכול בימים האלה בשר ויין. לאכול בשר ולשתות יין. אבל מערב בשולחן ערוך פסק שריבוי הסעודות שעושים בימים האלו בחנוכה, סעודות הרשות, לא נקראים סעודת המצווה. מרן סובר, כדעת רוב הפוסקים, שאין חובה גמורה לעשות סעודות. אבל מכיוון שיש לנו שיטת הרמב״ם, ודאי שמי שיעשה סעודה בחנוכה, אז יתפוס לו מצווה לפי שיטת הרמב״ם. בפרט אם אומרים בסעודה הזאת שירות ותשבחות להשם יתברך, ואומרים בהם דברי תורה ומפרסמים את הניסים של הקדוש ברוך הוא, זה כבר הפך להיות סעודת מצווה מצד זה. אז הוא מרוויח גם זה. ואם כן, יש כאן עניין להרבות בסעודות בימי החנוכה, לא ממש כמו בפורים, ששם המשתה זה ממש מצווה גמורה, שכל יהודי חייב במשתה של פורים. בחנוכה זה לא חובה. אם אדם לא עשה סעודה יום אחד מהשמונה ימים האלה, הוא לא ביטל מצווה. אבל יש עניין בזה, כפי שאנחנו רואים כאן בדברי הרמב״ם. זה הדבר הראשון שכותב הרמב״ם. אחר כך כותב הרמב״ם שתקנו לומר הלל. הרמב״ם בפרק הזה תפס רוב ענייני הלל וביאר אותם בהלכות של ההלל כאן, בהלכות האלה של חנוכה. מפני שיש חובה מדברי סופרים לומר הלל בכל שמונת ימי החנוכה. אלה מן ה-21 יום שבחוץ לארץ, 18 ימים שבארץ ישראל שגומרים בהם את ההלל. מתוך ה-18 ימים שגומרים בהם את ההלל, שמונה מהם הם שמונת ימי החנוכה. יש לנו שמונה ימי החנוכה שאומרים הלל בכל יום, הלל הגמור, מברכים עליו. ויש לנו שמונת ימי חג הסוכות שאומרים הלל, זה שבעת ימי הסוכות ושמיני עצרת. יש לנו יום טוב אחד של שבועות ויום טוב אחד של פסח. זה מן התורה, ימים טובים של יום טוב ראשון שעושים בארץ ישראל. בחוץ לארץ מוסיפים על זה גם כן יום טוב שני, אז במקום 18 יש לך 21 יום, כי במקום יום אחד של שבועות יש לך שני ימים. בסוכות יש לך עוד יום 9 ימים, אז זה יום שכבר עוד יום אחד, עוד שני ימים. אחר כך בפסח יש לך שני ימים, הנה 3 ימים על 18 זה 21 יום. ובכן, שמונת ימי החנוכה הם מתוך הימים המסוימים בשנה שבהם גומרים את ההלל. המצווה הזאת היא חובה על כל אדם ואדם, לומר הלל בכל יום.